שלנו מאפשר לכם להתנסות במגוון רחב של עולמות תוכן, שכולם סביב עולם התקשורת, הדיגיטל, הפרסום והשיווק. התכנים בקריאה האקדמית אונו נשארים מאוד מאוד רלוונטיים. זאת אומרת, הם מאוד מאוד מחוברים ומאוד aligned עם מה שקורה בחוץ. זה התואר היחיד בארץ שלמעשה מאפשר לנו תואר שלם שמתמחה בעולם השיווק והפרסום, בדגש על עולם הדיגיטל. אחד היתרונות הכי גדולים זה שבאמת המרצים באים מהתחום והם מביאים איתם case studies מהמציאות. ואחר כך כשאני סיימתי לצורך העניין את הלימודים והתחלתי לגשת לתעשייה הזו, אז ממש הרגשתי שאני יודעת מה לעשות. שקיבלתי כלים יישומיים להניע את התהליכים האלה. אני רואה וגם שומעת תגובות מהרבה מאוד אנשים בתעשייה שהסטודנטים שלנו באמת מגיעים שלים לעולם העבודה. אנחנו כל הזמן עובדים עם התעשייה ומעדכנים את התכנים בהתאם לתואר. ההצלחה הגדולה של התואר שלנו הוא שאנחנו פוגשים את הבוגרים שלנו בצמתים מרכזיים היום בתעשייה. אני יכולה להגיד בפה מלא שהיום בעבודה שלי בסלספורס, הכלים שקיבלתי באונו ממש באים לידי ביטוי באחות שלי בעצם ללוות ארגונים בתהליכים עסקיים ולתת להם פרספקטיבה של כל מיני כובעים, כי בלימודים חוויתי את זה מכל מיני מרצים שבאו מעולמות שונים. כלי נוסף שקיבלתי בעצם ובאמת שימש אותי לאורך הקריירה שלי מאז התואר, זה היכולת להסתכל משני כובעים, גם מהצד של מנהל השיווק בתוך הארגון, וגם מהצד של משרד הפרסום שמלווה אותו. עבדתי גם כמנהלת שיווק וגם בתוך משרד פרסום. התואר מיועד לסטודנטים שמתעניינים בתחומי המיתוג, השיווק, הדיגיטל, השיווק בהייטק, כל האלמנטים שקשורים לעולם המותגים. בתפקיד שלי היום בסיילספורס אני מלווה ארגונים בתהליכים של טרנספורמציה דיגיטלית. ועוזרת להם למנף את הטכנולוגיה לטובת תהליכים עסקיים מוצלחים יותר. והכלים שקיבלתי באונו בהחלט תרמו לי בשביל לעשות את התפקיד הזה נכון יותר. מה שמיוחד בקריירה האקדמית אונו זה באמת התמהיל של המרצים שבוחרים פה לכל קורס ולכל התמחות. באמת מרצים מקצועיים, מחוברים לעשייה ולתעשייה. מצד שני, מאוד נגישים, מדברים בגובה העיניים, יודעים להגיע לכאן, להעביר את הידע שלהם ולתת אותו הלאה לסטודנטים. אני חושב שגם היום, אחרי הרבה שנים שסיימתי את התואר, אני מוצא את עצמי משתמש בכלים כמו העברת מסרים, כמו להסתכל בחשיבה ביקורתית על נתונים, דברים שאני עושה יום-יום בעבודה שלי כמנהל מוצר. המיקוד העמוק שלנו בתחום, היישומיות שלנו, החיבור למרצים הטובים ביותר והחיבורים העמוקים לתעשייה, גורמים לכך שהבוגרים שלנו וההישגים שלהם מדברים בעד עצמם. הרבה דברים שהיינו עושים פה בקורסים הולכים איתי הלאה עד היום.